שלום חברים, היום נשחק בכל מיני כלי תחבורה ומכוניות. אתם מוכנים? קדימה, לחגור חגורה, יוצאים לדרך. בואו ניסע במכונית מרוץ, נעביר הילוכים ונעיף את הבוץ. בואו נשחק במכבי אש, נגיע מהר ונכבה את האש. עכשיו נשחק בג'יפ ענקי, עובר כל מכשול ונשאר כה נקי. אני אוהב את המהירות, מעביר הילוכים, פותח חלונות, מנופף לאנשים. נוסע, נוסע, לשמאל ולימין, נוסע, נוסע, במישור ובהרים. נוסע, נוסע, המנוע כבר שואג, אני אוהב מכוניות, אז תראו אותי נוהג. נשחק באופנוע מהיר, נסובב את הידית, נחצה את העיר. עכשיו נשחק ברכב משטרה, נפיל את הסירנה ונצא לעזרה. ועכשיו נשחק בטרקטור גדול, נרים את הקו, נאסוף את הכל. אני אוהב את המהירות, מעביר הילוכים, פותח חלונות ונופף לאנשים. נוסע, נוסע, לשמאל ולימין. נוסע, נוסע, במישור ובהרים. נוסע, נוסע, המנוע כבר שואג, אני אוהב מכוניות, אז תראו אותי נוהג. עכשיו האתגר הגדול, בואו נראה אם אתם מסוגלים לנהוג בכל מיני כלי תחבורה. הנה האפשרויות, מוכנים? קדימה מתחילים. מסעית, טרקטור, אופנוע, רכב משטרה, מכונית מרוץ, ג'יפ ענקי, כבאית אש, מטוס, רכבת. אוי, המכונית שלנו עצרה, אין לנו דלק. עזרו לי לתפוס את מכלי הדלק וסוללות האנרגיה. מוכנים? קדימה, מתחילים. לימין, לשמאל, לימין, לשמאל, לימין, לשמאל, לימין, לשמאל, לימין, לשמאל, לימין, לימין, שמאל, לשמאל, לימין. הצלחנו! יד המהירות, מעביר הילוכים, פותח חלונות, מנופף לאנשים. נוסע, נוסע, לשמאל ולימין. נוסע, נוסע, במישור ובהרים. נוסע, נוסע, המנוע כבר שואג, אני אוהב מכוניות, אז תראו אותי נוהג. אז תראו אותי נוהג. אני אוהב מכוניות, אז תראו אותי נוהג. אני דרור רמי. אל תשכחו להירשם לערוץ.